חקלאות והחיבור לאדמה הוא חלק מהותי בתרבות היהודית שלנו, ובתהליך שעובר עלינו כעם השב לארצו. לא מספיק להכיר ולטייל בארץ היפה, עלינו לנטוע, ליישב, להקים חווה אחר חווה. חשוב באמת בארץ האהובה, הצטרפו לתמיכה, הצטרפו לעשייה, קחו חלק בשמירה, קחו חלק בתמיכה, הצטרפו ל-21,000 איש שתומכים במפעל הזה על ידי קרן החוות. חובה עלינו לפעול וליישב את כל הארץ הקדושה, וזה לא משנה אם זה שטח A, שטח B או שטח C, כי ארץ ישראל האהובה כולה שלנו. אל תפעלו באלימות, כי אין בזה שום צורך, אבל תפעלו בנחישות ותפעלו באהבה. תעריב את השלטים גבוה, גבוה!
traigo esta siempre, por favor, para ti, nada, para ti, nada. Y desde que se va.